ערב טוב וברוכים הבאים לתוכנית הדוח. בני בגין הוא אלירן חולצה אפורה של הפוליטיקה הישראלית. בעצם לא, קבלו תיקון. בני בגין הוא הנסיך צ'ארלס של הפוליטיקה הישראלית. יש לו הרי דם כחול. כמו צ'ארלס, גם בגין ג'וניור תמיד נמצא ברקע, וכמו הוא בדיוק, מעולם לא השפיע בדבר. מזה שלושה עשורים שבגין מכבד אותנו בנוכחותו בכנסת, בתפקידים חסרי חשיבות במידה כזו או אחרת, מסתובב בינינו, אפוף, עננת בוסם יוקרתי של ממלכתיות, יושרה וצניעות קיצונית. בפעם היחידה שניתנה לו אפשרות להטביע חותם כלשהו על המציאות והפוליטיקה הישראלית, כשמונה לממש את מתווה פראוור להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב, בגין נכשל. תוכניתו הרשלנית נגנזה. ולמה פתאום נזכרתי בבגין? כי אתמול בדיון בוועדת החוקה על שימוש המשטרה ברוגלות סייבר התקפי, שמעתי פתאום קול מוכר, הכל קול מנחם, אבל התוכן, אוי התוכן. אני גילו אחרי אזרחים או שלא? אני במענה הארוך שלי, אני... כל הזמן הם עוקבים אחרי אזרחים. כל הזמן. כן, כי חלקם חשודים, וחלקם ידועים כפושעים. מה הרבותא פה? כל הזמן. זה אותו בני בגין, שהזהיר לא לאחרונה, לפני הרבה זמן, שחמור לפגוע בפרטיות האזרחים ובזכויות היסוד שלהם, כך במילים שלו. זה היה בעקבות איכון השבק. זה אותו בני בגין שלא מתרגש היום כשחודרים לניידים של אזרחים פרטיים בניגוד לחוק. מהפך מדהים. כי לפני 5 שנים, למשל, בגין הודח מוועדת הפנים של הכנסת משום שהתנגד עקרונית לחוק ההמלצות. זו הייתה לדעתו חקיקה פרסונלית רטרואקטיבית. היום אין לו בעיה להיות חלק ממפלגה שמקדמת את חוק נתניהו, שאין יותר פרסונלי ממנו. זה מה שהוא אמר על הרעיון, על החוק ברעיון לרינה מצליח. יש החוק הראשון שהזכרת, שחוק מבחינתי חיוני לדמוקרטיה שלנו. עמדתי נשמעה כבר לפני שנתיים. זה רע מאוד באופן עיוני, והיה רע מאוד שראש ממשלה בישראל ניצל את כוחו השלטוני כדי להשפיע על המשפט. כדי להשאיר את נתניהו באופוזיציה, אביר הדמוקרטיה ומגן חירויות הפרט, יכשיר כל שרץ. חוק הפייסבוק, חוק המעצרים, שימוש בפגסוס, ואחרי זה הוא עוד מאשים את הקורבן. שמר נתניהו ביצע את הקטע הזה באנגלית עשירה, מצוינת, ובאופן הרבה יותר דרמטי ממני כאן. לאן יכול עוד אדם לגלגל את עצמו? לדרדר את עצמו. המחזה הזה עוד ייכתב. יהודים, כן, לאן עוד אפשר להידרדר? בבחירות האחרונות הבנו כבר שהשנאה לנתניהו גורמת לפוליטיקאים למכור את כל ערכיהם. אני באופן אישי קיוויתי שבגין מעל זה. הרי לפני בחירות 2015 הוא עצמו תקף אנשי ימין שחטאו באותו חטא. אז הצטערו והתחרטו תומכי ימין המושפעים ממסע הכפשה נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו. אז הצטערו והתחרטו אנשי ימין אדישים שישבו ביום שלישי בבתיהם בראותם את חבלי מולדתנו בידי צר ואויב הופכים לבסיסי טרור, למלכודת אש. אבל אז יהיה כבר מאוחר מדי. אבל אז יהיה מאוחר יותר, ועל אז היושרה וכל הפוזה עלתה על אוטובוס קו 9 וחתכה לעצמה תברידים עם רב-קו. אבל מעבר לבגין מעניין את הקבוצה אליה הוא שייך. מועדון הנסיכים. דן מרידור, ציפי לבני, אהוד אולמרט, לימור לבנת, רובי ריבלין. כולם צאצאי מנהיגי חירות מיתולוגיים, בנים ובנות של ההבטחה הגדולה שהחזיבה, בגלל שכל מה שהם רצו זה לקבל חיבוק, להיות במקובלים, לא בבבונים, תש כוחם לעמוד על דעתם, ועמוק בפנים, הם יודעים, אתם יודעים שאני צודק. הם רואים את העוול ההולך ונחשף סביב משפט נתניהו, הם מבינים את עוצמת האירועים ובוחרים לשתף פעולה. מה ההורים שלהם היו אומרים על זה?
מעולם לא היה הדר הביתרי רמוס יותר, והשקט שפל יותר מאשר בימים אלו. כל מה שנשאר מבני בגין וחבורת האצולה הביתרית, אין בובות שעבה חלולות, כמו אלו שמוכרים בחנויות לתיירים, מזכרות סובניר של עבר מפואר והווה סתמי ועלוב. מעניין באיזה צד של התותח הקדוש הם היו מתייצבים אילו הם היו חיים אז.